מסגרת פעילות של הגדוד של 931 בבית חנון, מסגרת מבצע צוק איתן. הגענו למקום הזה, שזה המכללה החקלאית, חסות בית ספר. אנחנו מצאנו פה שלוש קני שיגור של טילי גראד שמגיעים לטווח ביוני. אחת, שתיים, והאחרון, ופה השלישי. לאחר פעילות של טיהור של המרחב פה של הבית ספר, אנחנו כרגע הולכים לפוצץ את הטילים האלה. הכוחות של הפלוגה נערכים פה לחיפויים אל מול בית חנון ושכונת סביבון כדי לאפשר את הפיצוץ של המקומות האלה. שוב רואים איך חמאס משתמש בבתי ספר כדי לנצל את המקומות האלה כדי לשגר טילים לאורך מדינת ישראל. אנחנו רואים פה טילים שמוכנים לשיגור, אפשר לראות שחלקם כבר נורו לאורך מדינת ישראל, השאר מוכנים לשימוש. מאחורה זה הבורות, יש פה מצד שמאל עוד שתי בורות כאלה, אחד, זה השני, והשלישי נמצא פה משמאל, וכל זה נמצא מאחורינו פה בחסות של בית ספר בשם בית ספר חקלאי, שהוא בעצם חסות למרחב שיגורים לאורך מדינת ישראל, ומהנקודה הזאת עפו כבר מספר שיגורים בימים האחרונים למדינה.